פרשת תולדות. שחינו, ממשיכים לזכות לחיבוק של פרשת השבוע. כל פרשה במיוחד שבה, אבל באמת כל פעם אני מתרגש מחדש מה היינו עושים בעולם הזה. ללא תורה וללא הפרשה. כלומר, באמת משהו מאוד מאוד רלוונטי ליום יום שלנו, ומאוד ממתק את הימים, בפרט בתקופה הזו. פרשת תולדות, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הולד את יצחק. אני ברשותכם, מכיוון שהפרשה כל כך יפה, אז אני אקרא חלק ממנה גם, ונסביר כל פעם באותו עניין יחד. אז באמת הפרשה פותחת, ואל תודות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. באמת אנחנו יודעים שלכאורה צריך להיות כתוב, ואל תודות יצחק בן אברהם, מה התולדות של יצחק בן אברהם? עשיו ויעקב. בכל זאת, התורה לא אומרת כך, אלא אברהם הוליד את יצחק. וכבר הזכרנו שבעצם יש פה יסוד מאוד משמעותי, וזה שהתורה מלמדת אותנו שמידת החסד שהיא אברהם אבינו, היא הולידה, ההמשך שלה, זו מידת הגבורה של יצחק אבינו. זה לא רק מידות שהן בסתירה, אלא זה גם מידות ממשיכות. כי על מנת שבאמת יהיה חסד בעולם, חייבים מה? גבורה. חייבים גבורה. למה? כי חסד ללא גבורה, שפע ללא גבולות, זה יכול להיות מבול. ולכן התורה מקפידה לחדד לנו את זה, זה מאוד משמעותי, שבעצם יש כלים, אברהם הוליד את יצחק, החסד, הוא בעצם המשך, הדין, הגבורות הם המשך של החסדים, והם מאפשרים לחסד בעצם לצאת למציאות, לרדת למציאות, להופיע במציאות. כי ללא כלי, השפע יישפך לגמרי. ולכן תדעו לכם שבאמת העושר נמצא דווקא אצל מי שהוא קשור אל הגבורות. כי יש לו כלים לקלוט השפע. מי שאין לו כלים, הוא לא יוכל להיות עשיר. העושר מאוד קשור לבחינה הזאת של הגבורה, של היכולת לעשות כלי. מישהו כזה, אין גבולות כזה, אז הוא לא, אז לא יהיה בו, לא יהיה לו יכולת לקלוט. ולכן באמת, באמת, השירות, לא רק השירות בכסף, גם השירות פנימית, לא יכולה להיות אם האדם אין לו כלים. לא, אם אין לו גבולות, לא יכולה להיות. לכן הגבורה היא חלק מהותי מהחסד. מהותי מהחסד. אין אפשרות שיהיה חסד אלא גבורה. הגבורה היא חלק מהותי מהחסד. וזה, יש לזה המון השפעות גם בחיי היום יום שלנו. במקומות המאזנים שם. ללא גבורה, ללא כלים, השפע הוא נשפח. הוא לא, אתה יכול להיות, יש לך המון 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 שפע, אבל לא יהיה לזה, לא יהיה לזה שום מימוש. אתה לא תחוש אותו, אתה לא תוכל לשאת אותו, אין כלי שמקבל אותו. וזה דרך אגב דברים שקורים, ממש דברים שקורים. אם אין לי כלי להעריך את זה שכרגע אני נושם, אז יכול להיות שיש לי, שאני עשיר מאוד כי אני נושם, אבל אין לי כלי להעריך את זה. ולכן, זה יקרה, אני אמשיך לנשום, אבל כל העושר של הנשימה, אני מאבד אותו. לצורך העניין, אם הייתי עכשיו, לא אני, אם אדם היה עם בעיות, אם מישהו היה עם בעיות נשימה, לא עלינו, והיה צריך לשלם כסף, היה משלם בלי סוף. על כל דבר. והנה אנחנו, יש לנו את זה. הגבורה מתחילה
לאפשר לנו לראות, לתת כלי, להביט, לתת מקום לדבר הזה. כי יש הרבה שפע בעולם. לכן, שיורד גשם, אנחנו גבורות גשמים. כי הגשם יורד בצורה שהיא מותאמת למציאות. זה מה שנקרא גבורות גשמים. ולא באופן שזה מייצר איזשהו מבול שגורם למציאות להימחק. אז זה רק הפתיחה, ועודו יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, כשנדע שבאמת ההנאה במציאות תלויה יותר במקבל מאשר במשפיע. עדה יכול להיות שפע אדיר, והמקבל לא יקבל אותו. כי אין לו כלים לקבל אותו. פשוט אין לו כלים לקבל אותו. אז הוא יאבד את זה. זה יברח לו. כלי זה דין, כלי זה גבורה, כלי זה גבולות. יש בן אדם יכולות, אתלטיקה מטורפות. הוא יכול להגיע, לא לעבור את גיבוש, לא, הגיבוש אחרי הוא עובר אותו. מה הוא צריך בשביל זה? להתאמן. מה זה להתאמן? כלי, לעשות תרגילים כדי לפתח. יש לו את זה, זה נמצא. ספציפית הוא, הבחנו את זה, יש לו את היכולות האלה. אבל ללא כלי, ללא הכנסה לתוך מערכת של גבולות, של אימון, של סדר, לא יהיה. זה לא... יש בן שלאבא שלו יש מיליוני דולרים. הבעיה הקטנה בבן הזה זה שאין לו חשבון בנק. אין פשוט חשבון בנק. אז הוא לא יכול לקבל. אז צריך לפתוח חשבון בנק. אחרי זה צריך גם לאט לנהל את זה, כי כסף גם יכול ללכת לאיבוד. אבל זה דוגמאות פשוטות לכלים, שללא כלים, תדעי כמה דוגמאות, מכמה סגנונות, לא יהיה משמעות לשפע. לכן אברהם מוליד את יצחק. אבל זה רק ככה פתיחה של הפרשה, דיברנו על זה בריחות, אני חושב, בפעמים קודמות. ויהי יצחק בן 40 שנה, בקחתו את רבקה עד בתואל לארמי, עם פדן ארם, אחות לבן הארמי, לא לאישה. כן, כבר הפסוק הזה מכין אותנו למפגש בין שני עולמות. יצחק אבינו, עולה תמימה, לרבקה, שהיא בת בתואל הארמי, אחות לבן הארמי. אומר, יש פה מפגש תרבויות. בין שני עולמות, גם מפקה היא צדקת, אבל היא באה מבית אחר מאשר הבית של יצחק. והמפגש הזה הולך ונהיה טעון. לא ביניהם, אבל במה שיוצא מהם. ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקרה היא. ויעתר לו השם ותער רבקה אשתו. אנחנו מכירים את רשי שאומר ויעתר לו, הוא בצד אחד, היא בצד אחד. צדיק בן צדיק, והיא צדיק בן רשע. אפשר להסביר גם, וזה אחד מההסברים הפשוטים, שבאמת העקרות נבעה, הייתה אצלה ולא אצלו. כלומר, מבחינתו לא הייתה עקרות. העקרות הייתה אצלה, כי העקרה היא העקרה. ולכן לנוכח הכוונה היא לא לצידה, אלא בשבילה. והייתה לנוכח אשתו, בשביל אשתו. כי היא עקרה. והשאלה למה היא יקרה, למה הוא לא? למה דווקא רבקה היא זאת שתוקעת את הסיפור? ופה צריך להתבונן ולראות שדווקא רבקה, דרך רבקה, בא לעולם משהו חדש. היא מחזיקה משהו בתוכה, שלא כזה פשוט שהיא תביא אותו לעולם. ולוקח לו זמן להגיע. לוקח לו זמן להגיע. יש שם משהו, שעוד רגע נראה אותו, שהוא לא בקלות מגיע למציאות. הוא לא סתם עד עכשיו התעכב. המציאות לא בדיוק יכולה להכיל אותו. והיא רבקה, מחזיקה אותו. דווקא היא, עוד רגע נראה, למה דווקא היא? ויעתר לו השם, ותער רבקה אשתו. ויעתר יצחק, ויעתר לו השם, רק תשימו לב, שם את זה ככה בסוגריים, לא קשור לשיעור, שיש פה בעצם תפילה של יצחק,
ויש פה כביכול, אמנם תשובה של הקדוש ברוך הוא, אבל היא נאמרת בלשון תפילה. ויעתר לו השם. כביכול גם השם, כאילו, יצחק אבינו הצליח לגרום להשם גם להתפלל. יש פה תנועה משותפת, יכולים להיות גם הרב בשלום מעריך בזה, גם ראיתי שהרב רובן מדבר על זה. זה נושא בפני עצמו, שם את זה בסוגריים. מה זה תפילה? מה זה תפילה? שתפילה זה לא רק בקשה ויש מישהו שעונה לך, זה גם לעורר רצון כנגדך. כמו שכל אחד חותר מהצד שלו, אז שאתם מתפללים, תפתחו צוהר למקום הזה, שאתם לא רק מבקשים ממישהו, אלא שאתם בעצם מנסים לגייס אותו גם לבקש, לרצות את מה שאתם רוצים. באיזשהו מקום, זה תנועה שקורית משותף. גם השם כאילו מתפלל, וגם יצחק מתפלל. שתיהם מתפללים. עכשיו, זה נושא בפני עצמו, ככה לראות התפילה, אבל זה מאוד מאוד, זה פתח. תחזיקו את זה רק ככה, אני לא רוצה לפתוח את זה, אבל זה פתח שלם ליחסים שיש לנו, בכלל. זה נותן הרבה הרבה הבנה בבהירות בעולם של תפילה. שזה לא איזושהי כספומט שאתה עכשיו לוחץ, אלא זה תנועה קצת אחרת במציאות. שגם העליונים וגם התחתונים רוצים בה, ומשהו פה כרגע מפריד, והתפילה היא כאילו מסירה את ההפרדות האלה ומייצר את הקשר. התפילה נענית, והתרוצצו הבנים בקרבה. בקרבה יכול להיות כתוב מה? במאה, בביתנה. מה זה בקרבה? אותיות. איך? רבקה. תרוצצו הבנים בקרבה. זה לא סיפור שהתורה לא רק מספרת שתרוצצו הבטן שלה. זה סביר להניח שאתם ילדים, הם מתרוצצים בבטן. היא רוצה להגיד שהם מתרוצצים בקרבה. כבר רבקה עצמה כדמות מחזיקה פה שני מתרוצצים. כלומר, הסיפור הזה הוא קורה בכל כולה. הוא מחזיק אותה כדמות. זה קורה אצל רבקה אמנו. ותאמר אם כן, למה זה אנוכי ותלך ידרוש את השם. רשי אומר, למה זה אנוכי אם כן גדול צער העיבור? למה זה אנוכי מתפללת ומתאווה על ההיריון? לשון רשי. כן? למה אני מתפללת אם זה כזה מצייר? זה הסבר של רשי. הרמב"ן אומר, ואיננו נכון. ורבי אברהם אמר, כי שאלה את הנשים אם הראה להם ככה, ותאמרנה לא, שהיה להם התרוצצות כזאת, אמרו לא. ותאמר אם כן הדבר, והמנהג, אם זה אצל כולם זה לא קורה, למה זה אנוכי בהיריון משונה? והנה הכתוב חסר ואינו שלם בפירוש הזה. כלומר, גם הפירוש של רשי, גם הפירוש של רבי אברהם, לא מספקים את הרמב"ן, והנכון בעיניי, אומר הרמב"ן, כי אמרה, אם כן יהיה לי, למה זה אנוכי בעולם? הלוואי אינני, שאמות או שלא הייתי. כטעם כאשר לא הייתי אהיה. זה כבר יותר חזק. זה לא למה אני מתפללת, זה למה אני קיימת במציאות. אם זה הסיפור, למה אני במציאות? מה פירוש? מה הכוונה? רבקה מחזיקה פה משהו שאי אפשר להחזיק אותו כנראה. הסיפור שיש לה בבטן הוא לא סיפור שניתן להחזיק אותו. זה סיפור, תחשבו שאצל אברהם היו שני ילדים, אבל אחד היה משרה ואחד היה מהגר. אבל אצל רבקה, היא מחזיקה את שניהם בתוכה. זה לא דבר שאפשר להחזיק אותו כל כך. היא מחזיקה שני תנועות הפוכות בתוכה. ושהיא אומרת למה זה אנוכי, תדעו לכם שבכל זמן שאנחנו אומרים למה זה אנוכי, אם יוצא לכם לפעמים, אז זה קשור בדיוק לאותו עניין. אדם אומר למה זה אנוכי, הוא מגיע לשלב הזה, שהוא בעצם אמור לחבר שני הפכים,
אמור לחבר שני נקודות, אמור כאילו, יש לו רצון אחד ומציאות אחת, יש רצוי ומצוי, יש חומר ורוח, יש שמיים וארץ, יש שתי תנועות מנוגדות, והוא לא מחזיק את שניהם. ואז באה האמירה, למה זה אנוכי? יש איזושהי סתירה בין העולם הבא לעולם הזה, בין איזשהן בקשות עליונות למציאות ירודה. יש שני עולמות, וכאשר האדם מחזיק את שני העולמות בתוכו, ומתחיל לחוש אותם, הוא מתחיל להרגיש שאין לו סיבה לחיות. זה גדול עליו. זה גדול עליו. זה באמת גדול, חבר'ה. זה קורה ברגע שאנחנו קמים בבוקר. כל עוד ישנו, אז יש נשמה. שהתעוררנו, הנשמה נכנסה לגוף. וואו. ואז מתחיל הסיפור. עוד לא קמנו, אתה כבר מתלבט, לקום, לא לקום. התחיל המאבק, עוד משהו. עוד לא, רק אני שואל, כבר התחיל המאבק. אתם מכירים מצב כזה שהאדם מעירים אותו בבוקר, יש לכם את זה לפעמים? תשאירו אותי לישון כאן, אולי עד 120, תשאירו אותי, אין לי, לא רוצה לקום. זה לא טכנית, לפעמים אדם לא רוצה לקום. ובעומק, לפעמים הוא באמת לא רוצה לקום. הוא לא רוצה לקום. הוא לא רוצה לקום לעולם הזה. הוא לא רוצה לקום למאבק הזה. הוא לא רוצה לקום. המאבק הזה גדול עליו, קשה לו, מסובך לו. זה לא פשוט. כי הוא פוגש שני עולמות. הנשמה נכנסה לתוך המציאות הזאת. עולם הבא, נכנס את העולם הזה, ועכשיו הוא צריך ללכת איתם ביחד. הוא לא יודע איך עושים את זה. זה לא מסתדר לו. הגוף יש לו רצונות משלו, הנשמה רצונות משלה, והוא צריך ללכת איתם ולהתחיל להתנהל פה במציאות. בעצם בזה שאנחנו מתעוררים, זרקו אותנו לאן? מילה יותר חריפה קצת מהתלבטות. מאבק. מילה יותר נוכחת היום במציאות שאנחנו חיים בה. מלחמה. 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 זה הסיפור. זו גם המלחמה שיש לנו בחוץ, זו אותה מלחמה. למה זה אנוכי? ותלך לדרוש את השם. הרמב"ן מביא לשון רש"י להגיד מה יהיה בסופה. כלומר, הלכה כאילו בעצם שיגידו לה, אבל הרמב"ן לא מקבל את זה ומסביר ותלך לדרוש מה? מה זה לדרוש? הרמב"ן אומר, ולא מצאתי דרישה אצל השם, רק להתפלל. כטעם דרשתי לשם וענני, דרשוני וחיו, חי אני אם אדרש לכם. כלומר, הרמב"ן מביא מקורות שדרישה זו תפילה. אז לפי רש"י, היא ביקשה לשמוע מה יהיה בסופה, מה, לאן זה הולך? ולפי הרמב"ן, זה עולם אחר לגמרי, היא לא חיפשה שמישהו יסדר אותה בתיאור העתידי. שלפעמים אנחנו הולכים לאיזשהו מישהו שזה, תגיד לנו, אתה יודע, לאן זה הולך כאילו, מה תרגיע אותי כאילו. זה לא מה שהיא חיפשה. היא חיפשה להתפלל. זה דרך אגב שתי תנועות שונות לגמרי כתגובה למציאות חסרת עונים, שאתה נתון בין שמיים לארץ. אתה יכול להגיד למישהו, תשמע, מה יהיה הסוף כאילו? אתה יכול לתת איזושהי נבואה שתיתן לי כיוון? אתה יכול להתפלל. כי התפילה, עבודת התפילה, היא בדיוק העבודה שמחברת גוף לנשמה. ולכן היא עצמה כבר התחלה של המתקה, של המאבק המטורף הזה, שרבקה נושאת בקרבה. כבר התפילה עצמה היא התחלה של תנועה של המתקה, כי אתה מתפלל, אתה בעצם, השם שפתי תפתח, הגוף כאילו דרכו הנשמה מתפללת. זה כבר יצר את החיבור. והוא פותח לאיזושהי תקווה שיכול להיות חיבור. אבל זה מעניין שהיא לא הולכת לכל מיני, גם לפי הפירוש הזה וגם לפי הפירוש הזה, היא לא הולכת לרופא. לכאורה זה בעיה, יש לה שני ילדים ששם, יש לה מתרוצצים.
חורה, כי היא הולכת לרופא. היא לא הולכת לרופא. היא הולכת לדרוש את השם. או שתגידו להתפלל, או שתגידו לבית דרוש השם ועבר, או למישהו שיגיד לה מה קורה איתה. היא מבינה שהסיפור שלה, אולי מחר היא תלך גם לרופא, אבל זה לא הסיפור. הסיפור פה הוא סיפור פנימי. גם אם צריך ללכת לרופא, הסיפור החיצוני מספר לה סיפור פנימי, והיא מנסה להבין מה זה הסיפור הזה. אז אני אומר, לדרוש את השם שתי אפשרויות. לפי רש"י, זה באמת מה יהיה בסופה. בית דרוש השם ועבר, לפי רמב"ן זה להתפלל. יכול להיות... כן, אולי הלכה לשם והתפללה שם. זה שתי תנועות שונות, אבל לשאול מה יהיה בסופה לבין להתפלל. אתה מבין שזה שתי... כך או כך, היא הלכה לכיוון הזה, לאיזשהו כיוון פנימי, ששם היא ביקשה מענה לסתירה שקורעת אותה. ואז, ויאמר השם לה, שני גויים בביתנך, ושני לאומים ממעייך ייפרדו, ולאום מלאום יאמץ, ורב יעבוד צעיר. מה זה מרגיע? מה אתם אומרים? מה מרגיע פה כאילו? חוסר ודאות לוודאות. היא לא הבינה מה קורה. קודם כל, זה שניים, תרגי. כאילו, חשבת שהוא בועט, זה שניים, זה לא אחד. טוב, קודם כל, א' על פניו, כאילו אישה מרגישה שיש לה שניים, כן? אבל יכול להיות שבעצם האמירה היא, זה קודם כל שניים, כאילו, את לא צריכה לחשוב שהם צריכים להסתדר, כאילו, זה קודם כל שניים. אבל יש פה אמירה יותר עמוקה. הוא בעצם אומר לה שהשניים האלה, היא רואה אותם כ... לא. לא. היא קורסת כי היא רואה אותם כ... סותרים. והוא אומר לה שהם משלימים. באיזה אופן? הוא אומר, תדעי לך, שגם ההוא שרץ לבתי עבודה זרה, גם אותו רשע שאת מחזיקה בבטן, גם לו יש תפקיד. גדולה עשרה טבעת, יותר מ-48 נביאים ושבע נביאות שעמדו לישראל. יש מקום לרוע לדחוף את הטוב שיתגלה. כי הטוב בטבעו הוא צנוע. והצניעות שבו גורמת לו להיות בשקט. הוא לא עכשיו מרים דגלים, הוא לא... אבל צריכים טוב בעולם. אז מישהו צריך לייצר לחץ. הם נושאים קורא מחוץ למשפחת אברהם? כן, אבל זה נכון, אבל הם נושאים את ה-DNA. יש רוע בעולם באופן כללי, יש גם צדיקים עוד בעולם שהיו. גם לפני משפחת אברהם. אבל היא נושאת כרגע את ה-DNA ש... מה? כן, הם נושאים, דרך אגב, אסב ממש היה, הוא היה אדום, הם נושאים DNA של טוב ורע, שידחוף את המציאות קדימה. והוא אומר לה, תדעי לך, שאת יעקב מישהו יצטרך לדחוף. עם כל הכאב שבזה, אבל לפעמים זה יידרש. הלוואי שלא, אבל לפעמים זה... שלא, אל תדאגי, שהוא יהיה למעלה יעקב, אז אסב לא ידחוף אותו, הוא יהיה למטה. אבל אם יעקב לרגע ירד, אז אסב יעלה, כדי ליצור לחץ. ולאום מלאום יאמץ. זו אמירה מאוד משמעותית. איגרא דקלה, דוחקה. מה המפשט? שכר של... דרשן איפה? ירחי קלה. זה הדחק, האנשים. אבל בסוד מסבירים את זה. השכר של הקלה... בשביל שבאמת הקלה, בואי קלה, היא תהיה עם שכר, צריך קצת לדחוק, דוחקה.
צריך דחק כדי לגרום לה להופיע. ללא זה, היא לא מופיעה. לכן קלה יכול להיות גם לשון לפעמים מפחידה קצת. כאילו מלשון כליה. כן, בוודאי. בוודאי. ודוחק זה רמוש בדגש בקף. הנה, הוא כותב פה ככה. בעיינו שככל שדוחקים בישראל, אז עם ישראל נתהר, וכנסת ישראל נעשית מוכשרת להיות קלה להשם יתברך. ולכן קלה, שהיא מלשון קליה, הנה הקדוש ברוך הוא לא עושה קלה בגויים, אלא משאיר אותם, ואז הם דוחקים בישראל, ודוחק זה רמוז בדגש בקף, שדגש הוא דחיקה של האות בחוזקה, כך שבמקום קלה לגויים, נעשית כנסת ישראל קלה להשם יתברך. כלומר, הקדוש ברוך הוא לא עושה קלה לגויים קליה, משאיר אותם כדי שכנסת ישראל תהיה קלה לקדוש ברוך הם גורמים. לכן כתוב, כי איתך אני נאום השם לא הושיעך, כי אעשה קלה בכל הגויים אשר יפיצו אתכם שם, אך אותך לא אעשה קלה, ויסרתיך למשפט ונקה לא אנקיך. כלומר, בשבילך אני לא אעשה קלה גמורה בגויים, אני אשאיר חלק מהם שקצת יציקו, ויכולו לדחוף אותך קדימה. זה כואב, מאוד. ואנחנו כואבים את זה יום-יום. מאוד כואבים את זה. אבל יש בזה נחמה כלשהי, שבסוף אין דרך אחרת. יש דרך אחרת אולי, אבל זה אם נהיה למעלה. אבל אם לא נהיה למעלה, לכן את מחזיקה שניים, זה נכון. ולכן מה שאת מחזיקה הוא כמעט בלתי אפשרי להחזיק אותו, כי לא שניהם ימשיכו את בית ישראל. אבל אל תדאגי. אם מי שצריך להוביל לא יוביל, אז השני ידאג שהוא יוביל. מה זה שיש גלות? איך? מה זה שיש גלות? זה גלות. מה זה גלות? זה להפך, זה מדחיק את הטוב. זה מוריד אותו. זה לחץ. לחץ לא אורך זמן, אבל זה לחץ. בסוף כי הוא גורם לעלות? מה, אתה חושב שהיום אנחנו פה, יש לך הרבה יהודים שמוסרים את הנפש מכוח מה זה? איזה DNA יש? יהודי בכלל לא מכיר, לא שמע, לא יודע, לא גדל, לא יודע שמה ישראל חלק. והולך עליה, כלל ישראל, באיפה זה? זה DNA, זה משהו שספגו, 2000 שנה עם ישראל סופג מסירות נפש, 2000 שנה עם ישראל נמצא ב... זה סיבה אחת לגלות, יש עוד סיבות לגלות. נכון. עכשיו, תדע לך שהיציאה שלנו לגלות בעצם פרסמה את שם השם בכל העולם. כל העולם התרבותי, המפותח, הוא מאמין. או נוצרים או מוסלמים, זה נובע מהגלות. אבל זה בצורה פחות מתוקנת, לא? כן, אבל זה אין דרך אחרת, זה תמיד עובד ככה. למה אי אפשר שיהיה לנו מדינה... לא, יהיה בעזרת השם. כן, אבל העולם צריך להיות עם כלים לקבל את האור. אם היום כל העולם היה עובד עבודה זרה, ואתה היית המדינה הזה, והיית קורא, אז מה היית? אתה בכלל לא... היום יש לך נוצרים אוהבי ישראל, שהם ממש איתך לגמרי. למה? כי יש חלק מהתרבות של התנך, של אמונה, של עבר. אז לא עבר מתוקן, לא עבר מושלם, נוצרים עובדי עבודה זרה. זה הרמב"ם כותב, זה לא אני כותב. לכן... הרמב"ם... בטח שעם ישראל... גרם, גם דרך האסלאם ודרך הנצרות, לאמונה באל אחד. כן, בוודאי. לכן אומרים שאדום שהחריבו אותנו, שרומא, שבעצם הוציא אותנו לגלות, באופן פשוט, היא כאילו ניצחה. למה היא כאילו ניצחה? אתם לא מכירים את ה... יש שיעור מאוד יפה שאני ממליץ לכם, בטח מי שבתי קצת שמע, של חג בן ארצי, על חורבן הבית. והוא מזכיר שם בשיעור, מאוד יפה, שהוא מה ש... שזה נראה שכאילו בעצם חורבן הבית. הוא אומר, בעומק, נכון שהבית חרב, אבל תרבותית, עם ישראל ניצח. כי בעקבות כל מה שהיה פה, רומא הפכה להיות מה? נוצרית. כלומר, בעצם ההגעה שלה לאזור הפכה אותה לנוצרית. שנצרות זה עוד פעם, זה לא התיקון עולם מחוץ שעדיין, ברור שלא. אבל זה מחק את כל הדבר הזה, גרם לעבודה זרה שתצא. עוד כבר ביוון, זה כבר התחיל. זה דבר מטורף.
הקשר עם עם ישראל הוא משפיע על כל הגויים. וכן להפך, גם הלחץ שלהם אותנו משפיע עלינו. ויצא הראשון אדמוני כולו כעדר את שיער ויקרו את שמו עשיו. ואחרי כן יצא אחי וידו אוחזת בעקב עשיו ויקרא שמו יעקב ויצחק בן שעבדת אותם. תשמעו, יש פה באמת שני דמויות שמחזיקות שני קצוות, ממש שני קצוות. עשיו, שהוא ממש כולו עשוי, הוא נציג מה שנקרא החומר בעולם, ויעקב שהוא איש תם. זה מחולק לשניים לגמרי. לא במקרה, ויגדלו הנערים, ואי עשיו איש יודע צייד, איש שדה, ויעקב איש תם יושב אוהלים. אז זה לוקח אותם לשני מקומות שונים. עשיו הוא מלא גבורה, והוא הולך לצוד. הוא קשור לעולם הזה, לעשייה, הוא רק לקח את הגבורות מיצחק, אבל הוא קליפתי. אבל הוא לקח את הגבורות מיצחק. לא במקרה, ויאהב יצחק את עשיו. הזוהר אומר למה הוא אוהב אותו? כן, זה הפסוק אומר, אבל למה הוא אוהב אותו? מה הזוהר מסביר? הם אותו דבר. הם אותו דבר. הוא גבורה והוא גבורה. נכון שזה לא מתוקן, אבל הוא יודע, אם יש לו עסק, הוא מעדיף לסמוך עליו. אם לא הוא, אולי יצא לו בן, אבל הוא שם את הביטחון שלו במי שהוא גם דומה לו וגם הוא מאמין. גבורה זה, אין אפשר להחליף את זה. זה תיקון עולם אפשר לעשות עם הגבורה. רבקה אוהבת את יעקב. גם כי קיבלה את זה בנבואה ורב יעבוד צעיר, וגם כי היא מבינה, כי היא יודעת מאיפה היא באה, שהתיקון חייב להתחיל עם בפנים החוצה. אין דרך אחרת. בסוף, אפשר להלביש את הנשמה בגוף. הכל כל יעקב והידיים עד עשיו. אי אפשר להלביש את ה... אי אפשר לעשות את זה הפוך. זה לא עובד. צריך נשמה פנימית, משם אנחנו מתחילים. וזה, על זה אנחנו שמים את הבגדים. אבל זה חייב לבוא ביחד. אם היא לא תדריך בהמשך את יעקב ללבוש את הבגדים, הוא לא יוכל לקבל את הברכה. היכולת להחזיק משהו אחד לא עובדת. אי אפשר להחזיק משהו אחד. היא מבינה את זה כבר שהם מתרוצים בקרבה. רבקה צריכה לייצר פה בן שהוא מחזיק את שניהם. היא מבינה שזה לא יעבוד ביחד. זה לא עבד אצלם ביחד. הם לא ידעו דרך אגב. זו סוגיה שלמה. הם לא ידעו באיזה שלב כבר המשפחה תהיה שלמה. הם לא ידעו. באיזה שלב המשפחה כולה תמשיך את הדרך. מה הבעיה להגיד שגם עשיו וגם יעקב הם ממשיכים? אפשר? שניהם. מה, לא היה? אצל יעקב כל הילדים המשיכו, לא כולם היו דומים. איך? מתי ששתי מתו, הם היו ביחד, זהו. לא הבנתי. לא, כתוב שמתי ששתי מתו, למה יש כאן שניהם ביום אחד, אז שמה כאילו הם היו ביחד, כאילו לפני כן כבר נלחמו כאילו כל הזמן אחד בשני. כן, אז כנראה הייתה הבנה, תבינו שזה תקופות שכאילו מתבררות. אף אחד לא יודע בדיוק באיזה שלב הבירור ייגמר. היא לא יודעת שיעקב אבינו מיתתו תהיה שלמה ולא ייצאו. הרי גם יעקב שחשב שמיתתו שלמה, באיזושהי נקודת זמן, מה קרה לו? שיוסף אמרו לו שהוא זה, אז מה הוא אמר, איך הוא הגיב? הוא לא יכל לקום מזה, למה? כי זה מה זה אומר? זה אומר שכאילו אין המשך. מה זה אומר כאילו? הוא בנה על זה שהוא כולם יהיו, על זה הוא, זה כל העולם שלו היה ככה. אחרי שאמרו לו יוסף הלך, אז מבחינתו נגמר החיים כאילו. אין אפשרות. מה הכוונה? גם פה יהיה בחירה בין זה לזה? אז רבקה נמצאת באותו מצב, והיא מבינה שזה באמת, פה ייבחר מישהו מהילדים. וזה לא פשוט, זה אימא, חבר'ה, זה לא, בסוף היא אימא, גם רבקה היא אימא. היא לא רק, זה לא מפלגות במי היא בוחרת, זה הילדים שלה. היא צריכה, והיא הולכת על זה. זה לא פשוט בכלל. והיא הולכת על זה, והיא לא רק הולכת על זה, אלא היא מתחילה ללמד את יעקב אבינו איך עובדים. איך ללבוש בגדים שהם לא מתאימים לו. איך הנשמה הזאת שנקראת יעקב אבינו צריכה ללבוש בגדים של גוף. איך הולכים עם הגוף בעולם הזה? צריכה להתחיל ללמד אותו. הוא לא יודע.
הוא יושב אוהלים. הוא לא יודע לצוד, הוא לא יודע. הוא איש טעם, הוא גם לא יודע לרמות, הוא לא נכנס לפינות האלה. והיא צריכה להתחיל ללמד אותו. זה לימוד לא פשוט. ועל פי הארי, רבקה פה עושה תיקון מאוד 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 משמעותי. כי רבקה, לפי הארי, היא תיקון של מי? של? יפה, מה אמרת? חווה. כל האימהות, דרך אגב, תקנו חלק מחווה. ורבקה מתקנת את חווה. איך היא מתקנת אותה? הגבלות כלשהם תנו לי. נותת לו לאכול. למי? ליצחק. אני אעזור לכם קצת. הארי מסביר שיעקב במקרה הזה הוא... לא. יעקב אבינו הוא אדם הראשון. איך זה יכול להיות שפה זה אמא ובן ושם זה היה בעל ואישה? יכול להיות. כאילו... מי יגיד לארי לא? גלגול השמות. אז לא חייב להיות שהתיקון בעתיד יהיה אותה חלוקה. לא חייב להיות. עכשיו רבקה לוקחת את התפקיד הזה ויעקב. אבל שימו לב מה קורה. כן ביניהם, שאם אז חווה הפילה את אדם, במה? במה הפילה אותו? באכילה. ומה הוא אומר אדם שהוא שמע? הוא שמע בקולה. ופה היא אומרת לו, תשמע בקולי. ומה היא עוד אומרת לו? עליי קהילתך בני. כלומר, הכללה הזאת, שבעצם נסעת בגללי, אני עכשיו לוקחת את האחריות. אני הולך לתקן אותה. ועכשיו, אתה תקבל ברכה ולא כללה. כל סיפור הכללה שהיה, בעצב, בזיעת אפיך תאכל לחם, איזה עוד כללות שם היו ליד, מה זה היה? איך? בעצב זה לא, אבל הרועה האדמה, כל הכללות האלה, עכשיו תקבל ברכות. מטל השמיים, עכשיו יהיה, כל מה שהיה שם, זה התיקון שרבקה עושה. מתחילה לעשות תיקון, ככה דרך אגב זה קורה בכל הדורות. גם אנחנו, יכול להיות, סביר להניח, שכל אחד מאיתנו הוא ניצוץ נשמתי של איזה שהם דורות קודמים, שהוא ממשיך את התיקון שלהם. אם היינו, הרי היינו יודעים גם לזהות את זה. אבל אנחנו יודעים בתחושות שלנו שאנחנו נשלחנו לשליחות מסוימת. אנחנו מתקנים עד סוף הדורות. אז רבקה היא מביאה את התיקון של חווה, זה לא תיקון שלם. התיקון ימשך אחרי זה אצל לאה, יש הרבה מה לתקן בחטא הזה של אדם וחווה. זה חטא שהפיל את כל המציאות, הוא החטא שיצר את הטרגדיה הזאת, שגרמה לרבקה לא לרצות לחיות. זה החטא של האדם הראשון וחווה. כי הם הפילו את המציאות ויצרו במציאות הפרדה, שאנחנו לא מצליחים, אנחנו מצליחים, אבל היא מאוד מורכבת לחבר אותה. הם יצרו איזשהו חיץ, הם יצרו חיץ בין שני חלקים במציאות, שאם לפני שהחטא הם לא היו סותרים, הם היו משלימים, עכשיו הם סותרים. ולך תחבר ביניהם. ואת החיבור הזה צריך להתחיל לשאת. והוא לא פשוט. שלא תחשבו שיעקב אבינו וואלה קיבל רק ברכות. הוא שילם מחירים על זה שהוא לבש את הבגדים. דרך אגב, איזה בגדים הוא לבש? של עשיו. זה של אדם הראשון, נכון? חמודות, נכון? ותדעו לכם שבאמת ברכה אי אפשר לקבל אם לא מה? אם לא מחברים בין שני עולמות. אתה רוצה ברכה? אתה צריך לחבר. אתה צריך לחבר. לא מספיק שצאה מסכת. צריך מה לעשות? סעודה. מה זה קשור? סיימת את המסכת. כן, כן, כן. אתה רוצה שתהיה ברכה? הברכה תהיה על הסעודה. למה? כי העולם הוא לא רק רוחני. הברכה שורה במציאות. אין מה לעשות. לא תעשה סעודה, לא תהיה ברכה. זה חלק מהברכה. אתה רוצה ברכה? אתה חייב להתלבש. בבגדים של עשיו. בבגדים של המציאות הזאת. אין מה לעשות. אי אפשר אחרת. אי אפשר אחרת. אם לא תדע ללבוש בגדי צבא ולהילחם, יהרגו אותך. זה לא יעזור גם אם תקרא תהילים בוקר עד ערב. זה לא עובד.
אתה יכול להיות בצילו של, אבל אתה לא תוכל, ובוודאי לא שלא תהיה ברכה. אתה צריך ללבוש בגדים. זה לא בגדים, הבגדי הצבא זה לא בגדים שלנו. אנחנו לא אנשי צבא. אנחנו צריכים להילחם, אנחנו נלחמים. ביסוד אנחנו לא אנשי צבא. אנחנו יכולים, צריך צבא, אבל אנחנו לא באנו בשביל להילחם. אבל בעולם אין אפשרות, אין אפשרות בלי ללבוש את הבגדים האלה. של המלחמה? כן. בעצם הכלים לקבל את האתם? כן, זה הכלים לקבל את הברכה. החיבור בין הרוח והחומר, שהוא חיבור שדורש המון עבודה, הוא הכלי לקבל את הברכה. לכן עשה לי מטעמים. אין דרך אחרת, אתה רוצה לקבל ברכה, אם למד את יעקב מה שהוא לא, הוא לא, זה לא מובן לו. מה הכוונה כאילו? הוא יושב אוהלים, יש ברכה, הוא לא צריך בשביל זה להכין ציד, שני גדי עיזים, שילמה כל הסיפור הזה, שילמה צריך להכין מטעמים עכשיו. אבא לא יכול לברך אותי בלי מטעמים? אבא לא יכול לברך אותי. אי אפשר לברך אותך. אי אפשר. בסיפור זה גם באמת אי אפשר. כי הוא ביקש מאסב מטעמים, וגם זה צריך להיות אסב. כלומר, כל הסיפור לא מאפשר את זה, במציאות של הסיפור. אבל זה עמוק, זה לא טכני. לעשות, הוא צריך לצחק אותה כדי לקבל. לא, זה לא. כי ככה ברכה עוברת. ככה ברכה עוברת. ויעקב אבינו יתהלך עם הברכה הזאת, זה לא יהיה כזה פשוט. הוא עוד ישלם מחיר על התרגומים שהוא עשה שם, כי אם הוא נושא גם את בגדי עשיו, הוא צריך גם לשאת את... לאה. את לאה, שהייתה מיועדת לעשיו. הוא לא התכוון לכל הסיפור הזה. אבל יש לזה מחיר. אתה הולך, מי חשב שכאשר נגיע לכאן, צריך הכל רצינו בית לאומי, התכוונו לכל לאן זה הולך? אבל לא, זה לא עובד ככה. לקחתם, הקמתם, מה אתם חושבים שזה נגמר פה? אתם בני בכורי ישראל, יש זה תפקיד. אז הוא בצילה של אמא נשא את הברכה, והברכה הזאת הלכה איתו. הוא קיבל את לאה, והנה היא לאה. לא התכוונתי. איך? מה פירוש? מה? טוב, לא רוצה ל... מה זה לא מבואז? מאדם בוחר אישה, מתאהב בה, פתאום הביאו לו מישהי אחרת. מה זה? מה הכוונה גם? היא לא הייתה אהובה עליו. בסדר, מה הכוונה? לא, זה מאוד טוב. הוא גם למד לאהוב אותה. איתה הוא חי בעיקר. אבל זה רק כאשר הוא... דיברנו על זה. רק כאשר הוא עלה למדרגת... ישראל, בתור יעקב, לאה היא כמו אמא שלו. מבחינת הקשר ביניהם, הוא לא מתאהב בה כי היא לא קשורה אליו. היא דמות אחרת, היא דמות עם כוחות של עשיו. זה כוחות, לעשיו יש כוחות באנרגיות יותר גבוהות מאשר ליעקב אבינו. הוא שייך לעולם התוהו, הוא שייך למקומות, לכוחות יותר חזקים. יותר, הם גם תוהים, אבל הם גם יותר גבוהים. ולאה הייתה קשורה לזה. יעקב בשלב הראשון שלו לא התחבר אליה, הוא התאהב ברחל. רחל היא באה עם הצון, זה מתאים לו. פתאום מקבל מישהי, וואלה, מעולמות אחרים. מבחינתו היא משהו שהוא לא, הוא לא, כמו שבן לא יכול להתאהב באמו, זה לא, היא גבוהה ממנו, זה לא, אין ביניהם קשר. בסוף הוא עולה, אחרי שמה, אחרי שהוא מנצח את מי? את? הוא עולה מדרגה, מקבל שם, ואז באמת, לאט לאט רחל יוצאת מהתמונה, בעצם לאה, כי רחל הופכת להיות אמא כללית, ולאה חיה בעצם עם יעקב אבינו, בתור ישראל. אבל גם כאשר הוא נלחם עם שרו של עשיו, והוא מנצח אותו, עדיין... הוא מקבל מכה. איפה? בירך, בגיד הנשא. הירך זה רגל ימין, כנגד מידת נצח. כלומר, יש משהו שלמרות שיעקב אבינו מנצח את עשיו, יש משהו במערכת שעדיין תקוע. שמה במידת הנצח, בירך של יעקב אבינו. סיפור מורכב, תקוע. יש חלק בנצח, נצח זה קשור לנבואה,
זה הקשר של המציאות העליונה. נצח זה לנצח. היכולת לנצח נפגעה. הפסקת אש. מה, אולי צריך לשחרר את המלאך כאילו? מה צריך לגמור עליו? מי מתקן את זה? יוסף. אחד שלא היה שם. בנימין. בנימין. לא אמרתי ביבי. בנימין. בנימין לא היה במאבק הזה. לא היה. לא היה גם בזמן שיעקב משתחווה לעשיו. הוא לא היה בחלק הזה שיש לנו איזושהי השתחוויה לעשיו. הוא לא היה שם. הוא פשוט לא היה. ומכיוון שהוא לא היה, הוא יכול לתקן את זה. כי הוא לא נפגע מהחלק הזה שעדיין נשאר ביעקב אבינו לא שלם. ואיפה הוא מתקן את זה? בנימין? כן. שאול היה. יפה, לפני שאול. אולי לא, לא לפני שאול אולי. שאול אתה צודק, אבל תן לי עוד בהיסטוריה. לתקן את מי? מי? מרדכי! מרדכי! מרדכי בדיוק מתקן את זה. משלים! מה? אמן זה עשיו. כן, די. מלאק יוצא מעשיו. ואמן הוא... מרדכי בדיוק עושה את הסיפור הזה. זה מרדכי. מרדכי עושה את ההשלמה הזאת של כל עמי הארץ מתייעדים. זה כוח שיש לבנימין. ובאמת אתה צודק, גם שאול, לכן ששאול מקבל שהוא יושב שם עם שמואל בסעודה, מה הוא מקבל קודם כל? את הירך. את הירך, יפה מאוד. מקבל את הירך. את השוק, כי הוא לא נפגע שם. וברגע שהוא מקבל את זה, אחרי זה מה קורה? איך? נכון, מעולה, אבל מה קורה שם מבחינת נבואה? הוא פותח את ציר הנבואה, אגם שאול בנביאים. כי זה, זה, זה חלק מהלנצח, ממידת הנצח, קשור גם לסיפור הנבואה. הוא פותח את זה. ולכן כאשר שמואל אומר לו, אתה לא ראוי, מה הוא מבקש משמואל? תשתחווה איתי. למה? כי הוא מאוד פוחד שמה? שעכשיו הכל, איך? יחזור אחורה. הוא נציג של בנימין, ואולי עכשיו בגלל שהוא חטא, אז עוד פעם יסתם לעם ישראל הסיפור הזה. ולכן מה שמואל עושה? משתחווה איתו. ואומר לו, תשמע, אתה חטאת, אבל דוד ימשיך אותך. זה לא נסתם. זה לא נסתם. זה נפתח וזה יישאר פתוח. דוד ימשיך אותך. אתה לא תמשיך, אבל דוד ימשיך אותך. נכון, אבל כבר... שאול כבר פתח את זה. בנימין פתח את זה, שאול המשיך את זה. אבל, דרך אגב, הם יכלו, זה סיפור בפני עצמו, דיברנו על זה פעם אחת שהם יכלו, דוד יכל להיות ממש המשך של שאול. זה נושא בפני עצמו, כן? הוא היה חתן שלו, הוא היה יכל להיות ממש המשך שלו. אבל זה לא עבד. עד ימינו אנו, בנימין נושא את דגל הניצחון, בעזרת השם. הפסקות יש מדי פעם, אבל זה התפקיד שהשם ייעד לו, לבנימין. אז לכן תראו איזשהו מהלך מאוד מאוד גדול שקורה לנו, מזמן האבות, איזה תהליך קורה, והוא תהליך ארוך, והוא תהליך לא פשוט, ואל תתבלבלו, החיים לא היו להם פשוטים, אבל הם היו בתוך עבודה. וגם אנחנו, וגם אם אתם לא מרגישים כל אחד מכם, איזשהו ממשיך בלעדי של, אבל אנחנו ממשיכים כאומה, כדור, אנחנו בוודאי ממשיכים. אנחנו בוודאי בעלי, יש לנו דרך עכשיו לעשות, זה ברור. ואנחנו נושאים אותה, והיא לא פשוטה, אבל היא שמה, היא ממש שמה. והדבר האחרון שאני רוצה לומר לכם, זה על יצחק אבינו. שמעתי את זה מהרב אייל, ורד, דבר מאוד מאוד יפה, הוא מביא בשם השפת אמת, קסים. הוא אומר,
שבסוף בכל הסיפור הזה, כאשר יעקב אבינו מקבל את הברכה, יצחק אבינו נמצא בשוק, באחד חרדה, כאילו, אין פה, יש פה משהו מבהיל מאוד. יצחק אבינו מחזיק כל החיים שלו, שמי שאמור להמשיך, או לפחות לקבל את הברכה, זה עשיו. ופתאום ברגע אחד הוא קולט, שמי שמקבל את הברכה, זה יעקב. תחשבו שחיים שלמים כיוונתם למשהו אחד, וברגע אחד מתברר לכם שכל מה שכיוונתם אליו, הוא לא מה שהיה צריך להבין אליו. זה לא פשוט. בן אדם היום מתאמן, רוצה גיבוש זה, קיבל זה, כבר מבואס. זה משהו קטנצ'יק. הוא רצה להצליח במבחן הזה, הזה, זה משהו קטנצ'יק. הוא התכוון להתקבל לעבודה, זה, וגם הוא כבר ב... פה זה חיים שלמים. יצחק אבינו קולט את זה, וברגע, נקרא לכם את הפסוקים. טוב, יש גם כל סיפור הבארות, לא נגענו בו, אבל זה פעם אחרת. ואז, ותאמר לו אמו, ויגש יעקב אל יצחק אביו ומשה, וביום הכל כל יעקב הידיים ידי עשיו. ויהי כאשר קילה יצחק לברך את יעקב, ויהי אך יצא, יצא יעקב מעת פני יצחק אביו, ועשיו אחיו בא מצדו. איזה דרמה זה. זה הזוי. תחשבו על זה, כאילו, תהיו רגע בחדר שם, כאילו, איזושהי מצלמה נסתרת. זה הזוי. ואז גם הוא, איזה פחד גם ליעקב, תבינו, כאילו, אתם, מצד אחד יכולים לנו, וואו, איך הוא שיחק אותה. אבל זהו, כאילו, מעכשיו, טק, הוא יוצא לגלות, כאילו, זה הזוי. תחשבו על הסיפור, הוא סיפור מאוד לא פשוט, כי סיפור משפחתי הוא סיפור טרגי. ויעז גם הוא מטעמים, ויבא לאביו, ויאמר לאביו, יקום אבי ויוכל למצד בנו בעבוד ואחי נפשך. ויאמר לו יצחק אביו, מי אתה? ויאמר, אני בנך, ברוך עשיו. ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד. ויאמר, מי איפה הוא עצה ציידה ויבא לי ואוכל מכל תרם, בתרם תבוא ואברכהו, גם ברוך יהיה. יצחק אבינו ברגע קולט שהחליפו לו, ובאותו רגע, זה יצחק אבינו, גם ברוך יהיה. הוא מבין שהוא לא הבין. שמה? גם ברוך יהיה. עכשיו, אם אתה רוצה להגיד את הגם ברוך יהיה מי שבא כמו שצריך, אתה צריך להבין את העומק של הגם ברוך יהיה הזה. גם ברוך יהיה בעצם בא ואומר לנו, שכאשר אתה עושה טעות בחיים שלך, חוץ מלתקן אותה, אתה צריך לדעת, שדווקא הטעות הזאת היא הדבר שמה? שהשם רצה. אתה צריך לתקן, תעשה את התיקונים שלך. תעשה, תפיק לקחים, מה לא היית בסדר. אבל גם ברוך יהיה. ותראו, אני מסיים פה, כי אנחנו כבר בסוף, תראו את השפת אמת. אני קורא לכם. במדרש כי יש איברים שהם ברשות האדם, והאם האדם זוכה גם הם אינם ברשותו. יש מדרש כזה שאומר איזה איברים ברשות האדם, לא ברשות האדם, לא ניכנס לזה. ויש איברים רק ברשות השם יתברך, כמו שהיה ביצחק. אף שטעה לברך עשיו, לא עלתה בידו. והוא על ידי מסירות נפש באמת, אליו יתברך, כמו יצחק בעקדה, אם כן רוצה באמת שלא להיות ברשות עצמו. יצחק אבינו, בעצם, לא היה ברשות עצמו באותה נקודה שהוא ברך. ורצון יראה ויעשה. וכן בכל האדם כפי קבלת מלכות שמיים בכל יום בבוקר בלב שלם, להיות בטל באמת, כל הרצונות לרצונו, יוכל לפעול שלא ירצה מיצות השם יתברך כלל, שאדם משחרר את כל היום שלו להשם יתברך, גם אם הוא עושה דברים בטעות, הוא בעצם כאילו הקדוש ברוך הוא, ונראה שזה עצמו הטעם שעשה כן השם יתברך. שימו לב, למה הקדוש ברוך הוא סיבב את זה ככה? שיהיה הברכה ליעקב על ידי מרמה ולא נתן בדעת יצחק לברכו. רק שיהיה הברכה בביטול כל רצונו להשם יתברך. כי האדם המברך בנו, אף צדיק גמור, יש לו נגיעה מצד שהוא בנו. אם יצחק אבינו היה מברך את יעקב, אז זה היה מדהים. אבל, מי ברך את יעקב? יצחק. עכשיו, מי ברך את יעקב? השם. כי יצחק לא התכוון לברך. הברכה באה ממקום יותר גבוה. כלומר, דווקא כאשר אנחנו מחטיאים,
אחרי שעשינו תיקון ותשובה, יש משהו בהחטאה שהוא גבוה יותר מאשר אם היינו עושים את זה כמו שצריך. כי שמה בוודאי מי שהיה, זה השם. ולכן היה כאן שלא יהיה רצון יצחק לברך את יעקב. כמו שאמר בזוהר, הקדוש יתברך, שיעקב מהשם יתברך בלבד. מטורף הדבר הזה, כן. למה יצחק יברך גם את עשיו? לא, ברך את עשיו, הוא בן שלו, הוא רוצה לתת לו ברכה. גם היה מברך את יעקב, גם אם עשיו מקבל את הרבה, מברך את יעקב. חוץ מזה שעשיו, הוא הזמין את עשיו לקבל ברכה, מה הכוונה? הוא הזמין את עשיו, הבעיה שהוא נתן את כל הברכות שהוא חשב לעשיו, ליעקב. הוא לא התכוון לו לברך אותו. זה בסדר שיברך אותו. רק את הברכה שהוא התכוון לתת, שהיא בעצם הברכה שקשורה לכל החלק של העולם הזה, קיבל אותה יעקב אבין. ועשיו הבין שכך צריך להיות. גם ברוך יהיה. הוא הבין שהטעות שהייתה פה, הוא לא קודם כל עשה, אחרי זה זה עשה תהליך טיפולי, ואמר, טוב, הכל מהשם יתברך. הוא באותו רגע קלט שההחטאה שלו, היא בעצם, הוא לא יכול, מי יכול, זה השם יתברך פה. מי הביא את זה? זה השם יתברך. גם ברוך יהיה. שזו תנועה משמעותית מאוד, גם בתקופה שלנו. שיש לנו הרבה דברים שהם לא לפי התוכניות, ויש בהם גם כאב. אני בטוח שהוא כתוב, האחד חרדה גדולה, זה לא פשוט לעמוד מול הדבר הזה ולקבל משהו שאתה לא תכננת, והפוך מהתוכניות שלך. אבל לדעת שזו ברכה, שזה הכל זה, יש נוכחות השם דווקא במקומות הלא הכי מתוכננים שלנו. שנזכה בעזרת השם.